תשובה, כבוד הרב. קודם כל, אני חייב לך את הכל, את כל החזרה הזאת בתשובה, כי זה בסך הכל מהקלטות שלך ומהמון המון הרצאות שכל פעם שמעתי, אז תודה. אבל עם התודה, יש גם אולי סליחה, אולי אני צריך לבקש גם סליחה, כי כשחזרתי בתשובה, נסעתי יום אחד בבוקר לעבודה, ושמעתי את אחת ההרצאות שלך, ובאחת ההרצאות בירחת מישהו לפרנסה. ואני אמרתי, אני לא צריך את הרב אמנון יצחק. הנה אני ואתה, תחזיר לי פרנסה ואני שומר שבת כהלכתה. אני כבר שנתיים שומר שבת, וכל שבת רק מתחזקת מהקודמת, ועדיין זה לא. אז יכול להיות שאני כן צריך את הברכה שלך, ואני כן צריך את אמנון יצחק אחרי הכל. לא, אתה לא צריך אותי, ואני אומר לך במפורש שאתה והקדוש ברוך הוא תסתדרו יפה, אבל אני אעשה איתך עכשיו דיל קטן, אתה תוריד את הקוקו, שזה מקטרי גדול, ובעזרת השם, בזכות זה, נסיר את העיכוב האחרון לפרנסה. בכבוד, בוא מותק. אני אוריד גם את הקוקו וגם את העגיל בשבילך, כבוד הרב. בכבוד. השם יזכה אותך לתשובה שלמה, לבניין עד עד בקרוב, ופרנסה טובה בשפע. כן, מי עוזר לי פה? בוא. תן לי מוזיקה. ישראל, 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 ישרא